האם אתם מוכנים להיות אלה שלא רק מגיבים למהפכה הטכנולוגית, אלא מגדירים אותה? תוכנית התואר השני במשפטים, טכנולוגיה וחדשנות מציעה תכנים מעשיים ורלוונטיים לעולמות העתיד. אני פרופסור ליאור זמר, ולפני מספר שנים ייסדתי את התוכנית, היום אני עומד בראשה. התוכנית מתקיימת כאן, באוניברסיטת רייכמן, בבית ספר הארי רצ'נר למשפטים. את המהפכה הזו אפשר להגדיר ולהסתכל עליה מהכיוון הטכנולוגי, הכלכלי, מנהל עסקים, מדע, פסיכולוגיה, תהליכים חברתיים, פוליטיים, אבל כלל התחומים הללו מייצרים צורך אמיתי לחיבור שלהם. אנחנו מייצרים בתוכנית הזו פלטפורמה להפיכת הסטודנטים שלוקחים בה חלק ליזמים ומבילי שוק. אנחנו מכשירים את הסטודנטים לעסוק בנושאים מתקדמים כגון בינה מלאכותית, טכנולוגיות מתפרצות, כלכלת העתיד, קניין רוחני, מסחור ידע ועוד. אבל מעבר לידע, לכישורים ולכלים, אנחנו מציעים חוויה ייחודית. לדוגמה, נסיעת לימודים ייחודית ומעצבת לחו"ל, הכוללת מפגש עם אנשי תעשייה מובילים בחברות גלובליות. למידה עם סטודנטים מכל העולם, שביחד יגדירו את האופק המקצועי שלכם. אבל, יודעים מה? למה שאני אספר לכם? בואו תשמעו על החוויה ממקור ראשון, מהבוגרים ומהמרצים שלנו. מה שהופך את התוכנית לייחודית זה השילוב בין העולמות של טכנולוגיה, משפט, היכולת להקנות לאנשים ידע שהוא מאוד רלוונטי לכל תפקיד שהם יעשו בעצם הלאה בארגונים בתעשייה. הרכיב הכי מעניין בתוכנית הזה זה היכולת לשלב את העולם המשפטי עם העולם הטכנולוגי. עולם הטכנולוגיה והמשפט מתכנסים, מצטלבים ומושפעים אחד מהשני, וזה מרתק, מעניין ורק מתקדם ומתפתח. זה פשוט מדהים לראות איך הכל מתחבר, עסקים, טכנולוגיה, סטארט-אפים, למדנו את כל זה פה בתואר. מה שהופך את התוכנית מיוחדת זה בעיקר הסטודנטים. קבוצה מיוחדת של סטודנטים שבאים מגוון של כיוונים, לא רק משפטנים, אלא גם מכיוונים עסקיים, הנדסיים, מדעיים. עם חוש מפותח של יזמות, רצון ללמוד גם טכנולוגיה, גם חדשנות, ולייצר גם אימפקט. האינטגרציה הזאת, הנטוורקינג, חוויה מדהימה. קיבלתי הרבה מאוד כלים. הנושאים שנגענו בהם ודברים שלמדנו, זה דברים של העתיד. יש פה הרבה מאוד היבטים פרקטיים שיכולים להשפיע על ההמשך ועל איך שאתה לוקח את החומר שאתה לומד ליום-יום. יש לך את הגישה למוחות הכי גדולים בעולם המשפטים בארץ, כדי לעזור לך עם הדילמות האמיתיות שאתה מתמודד איתן ביום-יום. אני חושב שזו תוכנית מעולה לאנשים מאוד סקרנים. אני ממש שמחה שיצא לי לקחת חלק בתוכנית. המרצים פה מדהימים, והשיעורים מושקעים ברמות, והתוכן וואו. זה באמת נתן לי גם הרבה להבנה של היום-יום שלנו במדינת ישראל. חוויה מקצועית תורמת, מעשירה. הייתה חוויה מרתקת. פתח לי אופקים, נתן לי כיווני מחשבה. חוויה מדהימה, ממליץ לכל אחד. יהיו פה חברים שילכו איתכם לכל החיים. היה מאוד מעניין ומשמש אותי ביום-יום. התחלנו את הלימודים לבד, וסיימנו זוג. הכרנו בתואר. אצלנו הלימודים הם לא תיאוריה. אנחנו מאמינים בעשייה אמיתית. קחו למשל את הסדנה למסחור ידע. הסטודנטים שלנו לקחו טכנולוגיה ביטחונית והסבו אותה לפתרון מציל חיים בעולם הרפואה. זו החדשנות שאנחנו מחפשים, מעודדים ומייצרים בתוכנית. ההצלחות של מאות הבוגרים שלנו לאורך השנים אלו הקבלות שלנו. אנחנו מחוברים לאורכי התעשייה ומשנים את כללי המשחק. הכלים האסטרטגיים שתרכשו כאן יפתחו לכם דלתות בכל מקום. מחברות הסטארט-אפ לתעשיות המידע השונות ועד למשרדי עורכי הדין המובילים בארץ ובעולם. אנחנו לא רק עוסקים בחדשנות, אנחנו יוצרים אותה. אם גם אתם רוצים להיות אלה שמגדירים את הפסגות החדשות ולא רק צופים בהן, המקום שלכם הוא איתנו. בחוד החנית של המשפט והטכנולוגיה, אנחנו מזמינים אתכם להיות חלק בעיצוב העתיד.